מה הולך חברים יקרים? תקשיבו טוב. אתמול אני גולש באינטרנט וראיתי אתר שרושם 20 דברים שקרו לכל תלמיד. חלק מהדברים לא הבנתי מה הקשר לחיים, חלק מהדברים צחקתי, חלק מהדברים הזדהיתי. חברים יקרים, מה שהולך לקרות עכשיו? אנחנו הולכים לבדוק כל דבר ודבר ולדרג אותו. בוא נבדוק עם מה אנחנו מזדהים ועם מה לא. 1. הרגע הכי משמח בחייו של תלמיד, כשאב הבית בא ומוציא אותך מהכיתה. 10 מ-10 קל, אב בית זה כמו מלאך של תלמידים. 2. הרגע הכי מתסכל בבית ספר, כשאתה לא עושה שיעורים, הכל עובר חלק, ואז איזה תלמיד אומר, המורה, מה עם השיעורים? וואו, היה לי תלמיד אחד כזה בכיתה, לא סבלתי את זה. 10 מ-10 דבר ראשון, וזהו, זה נכון. 3. כל מה שעובר כל התלמידים זה לימודים, לימודים ולימודים, מה שעובר לי בראש, איך אני מגיע הביתה ונרדם. וואו, האמת שזה נכון ולא נכון, אני לא בן אדם כזה פשוט, אבל מכיר הרבה אנשים שכן, וניתן איזה 8 מ-10. 4. הריח של המורה מהפה זה שילוב של טונה, קפה ובוסם זול. וואי, זה נכון, נשבע, במיוחד שהיא לוחשת לך. מה התשובה לשאלה? 5. וואי, כבר מעכשיו אני מתעצבן. הרגע הזה שכל המבחן היית נעול על תשובה אחת, וברגע האחרון שינית אותה לתשובה אחרת, ובסוף גילית שהתשובה הראשונה הייתה נכונה. כמה פעמים זה קרה לי באנגלית, במתמטיקה, שהייתי בטוח שזה נכון, בסוף שיניתי וטעיתי. 10 מ-10. 6. הדבר הכי כיפי בתולדות בית ספר זה טיולים שנתיים. וואלה, אפשר להסכים עם זה ואפשר שלא להסכים עם זה, הכל תלוי במצב החברתי שלך בכיתה. אם יש לך הרבה חברים, הכי כיף בעולם, אם אין לך הרבה חברים, זה לא כיף. 6 מ-10. 7. הרגע הזה שאתה מנסה להעתיק במבחן, ככה זה נראה. כל כך נכון, אתה כל שנייה מסתכל על המבחן של התלמיד השני, ובודק שהמורה לא מסתכלת. 9 מ-10. 8. אני חוזר מהפסקה, המורה, בואו נתחיל בשיעור. אני, אפשר לצאת לשירותים? המורה, למה לא עשית את זה בהפסקה? אין דבר יותר מתסכל ומעצבן מזה בבית ספר, למה? כי אני לא יכול לשלוט על הגוף שלי, להגיד לו, אני רוצה ללכת ב-11:50 לשירותים, זה לא עובד ככה. והמורים לא מבינים את זה. וואלה, זה מעצבן. 10 מ-10, אין לי מה להגיד נגד זה. 9, כשהמורה מחליפה מקומות ואתה קולט שהחבר הכי טוב שלך יושב מאחוריך. אין רגע יותר משמח מזה. עכשיו, לשניכם יש את אותה מטרה. אתם רוצים להישאר כמה שיותר זמן אחד ליד השני, אז אתם עושים כאילו אתם לא מכירים אחד את השני. מי אתה? 10. רגע מלחיץ ביותר. כשיש לך שאלה, סעיף א' אתה לא מצליח, סעיף ב' רשום בהסתמך על התשובה לסעיף א', בסעיף ג' תשווה את התשובה מסעיף א' לסעיף ב'. אין רגע יותר מתסכל מזה. מה אני אמור לעשות? כאילו מה, נכשלתי במבחן כי לא הצלחתי בסעיף אחד? 8 מ-10. 11. מעכשיו אני אומר לכם שזה 10 מ-10. כשהמורה המחליפה נכנסת לכיתה, במילה אחת מה שקורה בכיתה זה שכונה. 12. הרגע הזה שאתה צוחק על חבר שלך כשמעיפים אותו מהכיתה, ואז המורה אומרת לך, אתה יכול להצטרף אליו גם. כל כך נכון, אבל לי אישית זה בחיים לא קרה. אז אני לא אתן לזה 10 מ-10, אני אתן לזה כזה 7 מ-10, כי שמעתי על דברים כאלה. 13. המושג להיות תלמיד זה במילים אחרות להיות שבור ועצוב. וואלה, אני אגיד לכם הכי אמיתי, אני לא מסכים עם זה. לדעתי, תקופת הלימודים היא תקופה מאוד מאוד יפה. אני מאוד מתגעגע לבית ספר. היום אני בצבא אגב. אז אני אתן לזה 3 מ-10. 14. הרגע הזה שאתה היחיד בכיתה שלא רוצה לענות לשאלה, כולם מצביעים, ובסוף המורה בוחרת אותך. כל כך נכון. לפעמים אין לך מצב רוח, לפעמים אתה לא יודע, אתה לא מצביע, והמורה רואה את זה, ומכל התלמידים בכיתה דווקא אותך היא בוחרת. 10 מ-10. 15. וכל כך נכון. אני קם בבוקר עייף, אז מה אני עושה? שם שעון לעוד 5 דקות ועוד 5 דקות ועוד 5 דקות. בסוף אני קם, השעה 10 בבוקר מאחר לבית ספר. כל כך נכון, אין דבר יותר נכון מזה בעצם. וכמובן שאני אתן לזה 10 מ-10, וזהו, פה זה נגמר חברים יקרים. פינת הדירוגים של עומרי והצופים לגבי תלמידים. וזהו חברים יקרים, אם הזדהיתם או לא הזדהיתם, תרשמו לי פה, הזדהיתי עם 1, הזדהיתי עם 2, הזדהיתי עם 3. זה 1. 2, תייגו פה חברים. 3, כמו שאמרתי לכם, אני עמוד חדש פה ביוטיוב. ובאינסטגרם אני צריך את העזרה שלכם, אז אני אשמח שתעקבו גם פה וגם פה. אוהב מלא מלא מלא, בקרוב מתחיל עם אתגרים, אז תהיו מותקנים.